תן לו שמה, הנה כאן. ערב טוב לנו. ערב טוב. אני חשבתי קודם לבוא להתעמת איתך, אבל מאחר אומרים תדבר כדי לראות אותך, אז החלטתי להתרכך. אבל אני, מה שאני מציע, תשתמש בכוחך, בכישורי החיים שלך, מבלי לומר להדיוטות כמוני, הקדוש ברוך הוא, ותאמינו וחזרו בתשובה. אין צורך בכך. יש א' ב' של החיים, ויש א' ב' של איכות החיים. נתחיל מזה שלא להפריע את מנוחת השכנים, לסלוח, לתת שכם, לתרום. אין צורך, כי זה חלק מהמצוות בתורה, זה יפה מאוד מה שאתה יודע. בינתיים אתה יודע 4 מצוות מהתורה, אבל יש תרי"ג. אני יודע עוד כמה מצוות, אז יש תרי"ג אצלנו, זה לא מספיק לנו 4, צריך עוד. אמנון, אמנון. כן. מה שמך שאני אקרא לך? ניסים, ניסים. הרב ניסים, כן, בבקשה. לא, לא, לא. לא רב ולא רבי. אם אני אמנון, אתה הרב, חייב להיות. כן. אני לא העלבתי אותך, אם העלבתי אותך, אני מתנצל. לא, מה פתאום, חס ושלום, כל אחד הוא מדרגתו. בסדר. כן. אז אנא ממך. כן. אני הגעתי כמה פעמים להרצאות שלך ושמעתי, ואתה מצליח לשכנע, כי אתה רכשת לך דת מעריצים, מבלי להחזיר, מבלי להגיד הקדוש ברוך הוא, מלך מלכי המלכים, והוא. לא, אנחנו, לא הוא. אנחנו כאן צריכים לבנות את עצמנו. עד מתי? הרי מימים ימימה, לא לעולם חוסן. אז מה יהיה אחרי? אין לדעת. לך אין לדעת, לנו יש לא, לדעת. לא, אני גם שוקד על השמרים, ואני גם שואל מה יהיה מחר וכדומה. מה יהיה באמת? יהיה פחות טוב מהיום. נו, ואז בסוף מה? אז מה יהיה עם לא להפריע לשכנים? ומה ולא יהיה? להשליך צולת כן, ברבים. כן, כן. כן וכדומה. וירוק, אבל כן, וירוק. אז מה בסוף יהיה? לא, מבלי לבוא ולומר הקדוש ברוך הוא ומלך, לא, כי רבים הם כאמור אדיוטות כמוני, והם מאמינים. כן. והם לא יודעים במה הם מאמינים. יש איסור בחיפה או בקריאת מוצקין להגיד הקדוש ברוך הוא? לא, אין צורך בכך. למה אין צורך? משום שזה לא דבר שהוכח אי פעם. פעם התפללת? תמיד. למי אתה מתפלל? מה זאת אומרת? למי אתה מתפלל? אני מתפלל, אני מקווה שיהיה טוב. למי אתה מתפלל? למי אתה פונה? אני נושא תפילה. למי? מה זה למי? למי? לעצמך? למי? לא, לא אכפת. למי? אז למי? לא, זה לא, אתה לא תצליח לשכנע אותי. לא, אתה לא צריך לשכנע. אז למי? לא לקדוש ברוך הוא. בטח שלא, חס ושלום. לא, לא. אבל למי? למה חס ושלום? אז למי? אהבתי אותך, הרב ניסים. טוב, אנא, קבל ממני את ההמלצה הזו. קיבלתי אותה. בעזרת השם. אני אגיד לקדוש ברוך הוא בעזרת השם יתברך. או, הנה עכשיו אני. אבל אני לא מאמין. לא חשוב. לא אכפת לי לומר מילים טובות. העיקר שאתה נושא תפילה זה חשוב. כן. 100%. תודה. והקדוש ברוך הוא בינתיים נושא את העוון שלך. אבל תקשיב, חכם, תקשיב. אני מקשיב. יש לי אנציקלופדיה אינטראקטיבית שאתה יכול לקחת אותה. יש לנו פה דיסקים, אני חושב בסקית אולי שמו לכם. אם לא, אז יתנו לך עכשיו. לא, אני לא אקבל אותה. למה? אתה לא אוהב מתנות, פשוט. לא עניין שלא אוהב מתנות. לא, אני לא אקבל אותה. כל מה שקשור, כל מה שמעז לקרב אותי לדת, אני לא מקבל. זה אנציקלופדיה. כיוון שהדת זה נושא מאוד מבלבל, שנציגיה הפכו למפחידה. שמעתי, בסדר. עזוב את נציגיה. לא. תתייחס לתורה שלך, לא שלי, שלך, אבות יש אבותיך. יש לי תורה משלי. חוץ משלך, שלך ידועה כבר. אבל אבות אבותיך הנחילו לך תורה. אתה רק לא מתייחס אליה. אבל הם הנחילו לך תורה. זה אתה לא יורד נולדת. נועז, נועז. מה אכפת לך לראות את תורת אבותיך? הרי כל העולם קורא בתורה של אבותיך. כל העולם. בדרום קוריאה לומדים את התורה שלנו, את התורה שבעל פה, לא את התורה שבכתב, 54 מיליון דרום קוריאנים לומדים גמרא. אז אם הם לומדים, אתה שאתה זה שלך, איך אתה מתעלם מהתורה? אם הם החליטו שהעם היהודי זה העם הכי חכם, ומה שגורם להם להיות הכי חכמים זה הגמרא,
לכן הם החליטו ש54 מיליון תלמידים ילמדו גמרא, כדי שאולי להם סיכוי להיות כמו העם החכם. למה אתה לא לומד את זה? לא אכפת לי ללמוד. או, זה מה שאני רוצה לתת לך. אבל אני לא מעוניין בסממנים הדתיים. שום דבר, אתה תשאר ככה. אני לא רוצה להידמות למאות המיליונים. ככה אתה תהיה עם פסים כמוני. אתה רואה, אני פסים, אתה פסים. אותו דבר. אל תדאג. לא, זה שאתה נחמד, אין ספק בכך, אבל אנא ממך... לא להזכיר. לא לנסות ולקרוא לחזור בתשובה. חס ושלום, שמעת מילה עד שם. אין צורך בכך, אין צורך. אין צורך. רק לשמור על השקט עם השכנים. יש לא מעט דברים שיבנו את החברה בריאה. עד מתי? אין קץ. מה, אבל מה יקרה אחר כך עם הבן אדם? סליחה, עד לקץ. עד לקץ. אנחנו דוחים את הקץ, אנחנו דוחים אותו. ומה יהיה אחרי? הרי בן אדם נהיה מבוגר בין 80-90 ובסוף לאן הוא הולך? אני למשל תרמתי את הגופה למדע. אין בעיה. יפה. כל הכבוד לך. כן. ממש תרומה חשובה. נכון. אבל אני שואל, ומה יקרה אחרי שתרמת? לא יקרה כלום, אני אלך לעולמי. מי זה אני? עבדך. מי זה? תרמת כבר. הנשמה. יש נשמה! ולאן היא תלך? לאן היא תלך, הרב ניסי? היא מתפוגגת ומתפוררת. היא לא מתפוגגת ואין פירורים. אין פירורים בנשמה. טוב, אתה איש חביב, אבל אנא ממך, לא... כי האחיין שלי שואל אותי, הוא אומר לי, תגיד, מה עם האלוהים ומה זה? אז אני אומר לו בעדינות, זה לא עניין, זה מי שמגדירים אלוהים. כן. אבל תגיד לי מה זה, אמרתי, זה לא קיים. בטח שזה לא קיים. לא קיים. בטח שזה לא קיים. אני לא משקר לו. זה לא קיים אצלך. אני לא משקר ילדים. זה לא קיים אצלך, אבל זה קיים. זה שיג ושיח, אנחנו לא מגיעים ל... אנחנו לא נגיע, אנחנו לא צריכים להגיע, אתה כבר הרב, ואני אמנון יצחק. תודה רבה, חכם ניסים, אבל אני מבקש ממך אנציקלופדיה של אבות אבותיך, תלמד כמו דרום קוריאני. לא נורא, אבל העיקר, מה אכפת לך, קח מתנה ממני, לכבוד החגים. הנה, תן לו בבקשה. תן לו. כן, תן פה שורה ראשונה.